בתחילת סעיף ז' עסקנו בקיום המצוות כפי שהוא נעשה בחוץ לארץ. זאת אומרת שבחוץ לארץ על ידי המצוות אנחנו מאירים את ההארה של הנשמה. על ידי המצוות החלק אלוק הממעל שבנו תוסס ומתלהב ומוסיף לנו גבורה וברכה. אבל בארץ ישראל זה שונה. בארץ ישראל האותיות של הנשמה שלנו, הנשמה שלנו גדלת וצומחת בצורה טבעית. כי בארץ ישראל מאיר האור של כנסת ישראל, יש שפע, עיני השם אלוקיך בא, פה בארץ הזאת זה בית חיינו, זה פה מעיין החיים שלנו, וכל הזרמים של כנסת ישראל זורמים, וגם בלי שהיחיד בכלל רוצה, עוד לפני שהוא בוחר, כבר יש השפעה עליו. זאת אומרת, ההבדל הגדול, כותב הרב קוק באורות הקודש חלק א', בין ארץ ישראל לחוץ לארץ, שבחוץ לארץ ההישג של היחיד הוא תוצאה של העמל שלו. אדם שעמל ויגע ונאבק, אז הוא מגיע להישגים רוחניים. בארץ ישראל הפוך. הברכה הרוחנית היא מגיעה באופן טבעי. והעבודה היא לא להגיע אל ההישגים הרוחניים, אלא לעכל אותם, לספוג אותם, כמו שעוד מעט נצטרך לראות. זה שינוי מאוד גדול. זאת אומרת שבארץ ישראל מתגדלות. מה זה מתגדלות? זה מתפעל. זאת אומרת שזה קורה מעצמו. אנחנו לא צריכים להגדיל אותם. הן מתגדלות. הן צומחות מעצמם. הן יונקות חיים עצמיים מכנסת ישראל. הן לא צריכות שאני אעשה מצווה כדי להאיר את הנשמה שלי. הנשמה שלי מקבלת ממקור המעיין שלה מכנסת ישראל, מאירה עליה. זה סודה של ארץ ישראל. אני לא זוכר, אבל כך גם, אם הזכרנו את זה, באורות ישראל, בסוף פרק ז', סעיף י"ח, הנשמה הכללית של כנסת ישראל אינה שורה באיש הפרטי כי אם בארץ ישראל. אבל בארץ ישראל שורה באדם הפרטי מה הנשמה הכללית. כללית בכתבי הרב זה לא בחירי. זה תמיד לא בחירי. כמו כללים של הטבע. זה הכלל. הכלל זה לא בחירי. ולכן תכף כשבא אדם לארץ ישראל, תכף. זה לא תלוי בבחירה החופשית שלך. כשבא לארץ ישראל מתבטלת נשמתו הפרטית, מתבטלת פה הכוונה לא במובן של לא חשובה, אלא הכוונה נבלעת בשפע הגדול, כמו שרגה בתיארה, כמו אור של שנר באור הגדול, כן? מתבטלת, הכוונה היא נהיית קטנה, היא מתבטלת, נסחפת באור הרבה יותר גדול של נשמה כללית שנכנס לתוכו, והוא כותב, התוכן הזה פועל את פעולתו בין כשבא הדבר לידי רצון והכרה, בחירה חופשית, בין כשבא לדבר אינו רוצה ואינו מכיר את ערכו, זה לא קשור לבחירה החופשית שלך בכלל. באמת הבדל מאוד גדול. בחוץ לארץ זה היה תלוי במצוות, בבחירה החופשית. בארץ ישראל זה לא תלוי בבחירה החופשית. מאיר עליך אור, שפע. כמו שנחזור לפסקה שלנו, מתאר שזה קורה לבד. זה מאיר על היחיד, על כל אחד ואחד. זה נקרא שהם יונקות חיים עצמיים. זה החיים שלהם במהות, טבעיים, זה הטבע שלהם. לכן הם מושפעות מסוד יצירתם המקורית, הם מושפעות מהמקור, מהמעיין הטבעי שלהם, לא צריך לשאוב מים ולהשקוט אותם. המקור משפיע עליהם בדרך ישרה. דרך ישרה, אור ישר. מה ההבדל בין אור ישר לאור חוזר? אור חוזר זה מהלך לא טבעי.
שאתה לוקח את הפרט, ואתה צריך לנסות לחבר אותו אל הכלל. יש מעיין, אתה לוקח את הפרט ונסה להביא אותו אל המעיין בכוח המצוות, להחזיר אותו. אבל אור ישר, זה מהלך טבעי, שהמעיין זורם, ומלא את כולם, את כל הנחלים, את כל, את כל המקומות. וזורם לבד, כן. ומה זה בא לידי ביטוי בישראל? בכל כשהיא מאמר, אתה רואה שאדם יותר קדוש. רואים את העליו שהוא מתקדש, כן, כולם, מלא אנשים, אתה רואה שהם רוצים להיות ישראלים? רוצים להיות ישראלים, כולם, ומוכנים, אתה רואה שיש, באים לכותל המערבי או לכל מקום אחר, אתה רואה נערים בני 18, שמחים וצועלים, ואומרים, אנחנו מוכנים למות למען כלל ישראל. אתה רואה, עשרות אלפי נערים, צעירים, במיטב חיים, אנחנו רוצים למות, מוכנים למות למען כלל ישראל. ומה כל המשפחה עושה? שמחה. אנשים שמחים. במקום לבכות, תגיד, השם ישמור, מה קרה לילד שלי משוגע? מביאים בקבוקי שתייה ואוכל טעים ועושים שמח. למה? כי הילד אמר שהוא רוצה למות למען כלל ישראל. זו שמחה גדולה. זה, מה זה? זה כוח של כנסת ישראל. זה לא תוצאה של עמל אישי של אנשים. זה הערת כנסת ישראל. היא מהירה. היא מהירה בעוצמות. ולכן זה מתגלה בזרמים אדירים. זה רק מי שמצלם במצלמות. יש מצלמות כאלו לא טובות, שהן לא מצלמות טוב. יש להם איזה בעיה. הן תמיד מצלמות רק את ה... את הדברים הלא טובים, אז יש לכם, אז אם אתה רואה, מי שמסתכל על המצלמות, באמת יש לו בעיה. אנחנו לא צריכים לזרוק את המצלמות, וצריך להיפגש עם עם ישראל ולראות שזה נפלא. ברוך השם, כן. היית בכותל בעשרת ימי תשובה? תלך, תורת השם, תלך, עוד מעט תהיה עשרת ימי תשובה. לא מלחיץ אתכם, עוד מעט תהיה עשרת ימי תשובה. תלך לכל אלול, גם כל אלול, תלך ב-12, ב-1 בלילה תלך לכותל, ב-1 בלילה תראה מה קורה שם. תראה את כל עם ישראל. נגיע לסליחות בכותל, כל עם ישראל, תראים ב-12 בלילה, כל עם ישראל שם, זה פשוט לא יומן, אתה לא מאמין מה שאתה רואה שם. אתה רואה שם אנשים, אתה מסתכל, רגע, מה אתם עושים פה? אתה מסתכל על איך שהם נראים, אתה אומר, מה אתם עושים פה? 12 בלילה, אנשים צעירים, מה אתם עושים? אתם לא נראים... כאלה שהולכים לכותל. בהמוניהם. בהמוניהם. מה? מה זה? ולא בעוצמות כאלה. כולם באים. ככה, כולם. לא יחידים. כולם. אלפים, אלפים, אלפים. מה זה? וזה ילך ויגדל, בוודאי. בוודאי. מה זה לבוא לארץ בכלל? מי היה עולה לארץ? כל השנים, מי היה עולה לארץ? זה יחידים, זה חסידים, מיוחדים, שיש להם איזה חלום, לא כלי ארץ וקודש. היו עולים, אתה יודע, זה מדרגת חסידות. זה פשוט, כולם עולים. סירות נפש, ברור. למה? כי זה טבעי. אנחנו ישראלים, רוצים להיות. זה ממציא את הגידול הרענן, זה אוויר עד ארץ ישראל. אתה רואה שהוא ממציא את זה, לא צריך את העמל של היחיד. זה אוויר עד ישראל, הוא עושה את הכל, הוא מחכימה. הוא מגדל גידול רענן, רענן טבעי, לא מלאכותי, זורם, אותיות חיים, הנה, זה צומח. ולכן זה בידידות נעימה, זה לא על ידי מאבק, לא על ידי קרב, פחות קרבות, זה יותר זורם בצורה טבעית. גבורת רעם, אבל עליזה, זאת אומרת הגבורה היא שונה, זה לא גבורה של מאבק, זה לא גבורה של נגל, זה גבורה עליזה. כי הדגש הוא שפע. איזה אלה שפע? וכשיש שפע, אז המאמץ משתנה. המאמץ הוא לא להילחם, לחפור, להגיע אל, אלא לקלוט. כל הכתוב לחיים בירושלים. אתה בירושלים? אתה מסודר. כולכם. כל מי שגר בארץ ישראל, דומה כמי שיש לו אלוה. כל מי שגר בארץ ישראל. כולם. כל הגר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. זה נקודת מוצא.
אלא אם כן הוכח אחרת. הנקודת המוצא זאת. אומר החסד לאברהם, כל מי שגר בארץ ישראל, צדיק. אם הוא פה, סימן שהוא צדיק. למה? כמו שראינו באורות, נשמה הכללית מהירה בו. צדיק. בארץ החיים. זאת אומרת, שוב, שהעיקר זה הארץ. טוען הרב, שהאמת שזה יכול לקרות גם בחוץ לארץ. כמו שהוא טען את זה גם בסעיף ד' וגם בסעיף ו'. טען את זה גם בסעיף ד' וגם בסעיף ו', שיש אדם יכול להיות בחוץ לארץ בבחינת ארץ ישראל. איך? על ידי ההשתוקקות. הוא כתב בסעיף ד' שאדם שהוא מאוד מאוד משתגול התשוקה ארץ ישראל, אז אוויר ישראל חופף עליו. וגם בסעיף ו' הוא אמר שאדם שהוא מאוד משתוקק, כן, קשה לו, יש לו חשק פנימי, ציפייה לראותה, טוב, נו, תשוקת הקודש הזאת עושה פעולה ומשפיעה. אז גם כאן, הציפייה לראות בעד ארץ חמדה, גם אם אתה בחוץ לארץ, אבל אתה מאוד מאוד משתוקק לארץ ישראל, שקיקה פנימית לארץ ישראל. זה משהו מאוד חזק, זה לא משהו חיצוני, זה שקיקה פנימית. יש אנשים מיוחדים בחוץ לארץ, שהם מאוד מאוד משתוקקים, אז זה גם מגדל את אותיות הקודש. אז הם זוכים לבחינת אוויר על ארץ ישראל, ואז אתה רואה שיש יחידים בחוץ לארץ שזוכים למדרגות כאלו של פחות הם צריכים מלחמות, פחות צריכים מאבקים, זה משהו, הרוח מרוממת אותם, אנשים מיוחדים, כי היא מגדלת את אותיות הקודש, לא המצוות מגדלות, הרוח הזאת, השקיקה מגדלת אותם, את אותיות החיים העצמיות הישראליות שבפנימיון. זאת אומרת, זה הישראליות גודלת באופן טבעי. לא צריך לעשות מעשים כדי להיות ישראלי. אני ישראלי. אחד הנולד בה, אחד המצפה לראותה. טוב. זאת אומרת שבארץ ישראל, העבודה משתנה לגמרי. עבודת המצוות היא אחרת לחלוטין. כדי לחזק את העניין הזה, מאוד, זה מאוד בולט בנושא המשפט. בנושא המשפט, אולי בצורה הכי חריפה, בולט ההבדל התהומי הבלתי נתפס בין מה שקורה בארץ אל מה שחוץ לארץ. כי לכאורה משפט זה דבר אלמנטרי. משפט. כל חברה הכי פשוטה בעולם, יש לה משפט, זה דבר, זה לא דבר דתי בכלל. זה מינימום של, זה א' ב' שיהיה דינים. שיש בית דין ודן, עושים סדר, בכל מקום יש בית דין. דנים, זה, אתה, בלי זה אין כלום. ולכאורה היינו אומרים שהמשפט זה הדבר הכי פשוט שלא אמור להיות הבדל בין ארץ ישראל ולחוץ לארץ. זה כל כך בסיסי, כל כך מוסרי. רק הגיוני, שזה לא שייך לארץ ישראל, חוד, מה זה משנה איפה אתה נמצא? משפט? מה זה משנה איפה רובן גנב משימון? ואיפה רובן הזיק את שימון? הוא הזיק, צריך לשלם לו. מה משנה אם זה פה או פה? נו, ברור, זה מוסרי וזה צודק, ובית דין צריך לעשות, ולא. אנחנו רואים שדווקא במשפט, יותר מכל נושא אחר, אין כלום בחוץ לארץ. כלום. אי אפשר לעשות, אי אפשר להיות בית דין, אי אפשר להקים בית דין בחוץ לארץ. אין דבר כזה. וכל מה שדנים בחוץ לארץ, קודם כל אי אפשר להניש, אין דנים דיני כנסות, וכל מה שדנים, כן, זה רק שליחותיו כאב דינן. אנחנו שליחים של דייני ארץ ישראל, שהם סמוכים. סמיכה זה רק בארץ ישראל. זאת אומרת, דיין באמת מדאורייתא זה רק סמוך, וסמוך זה רק בארץ ישראל. אז אי אפשר להיות דיין, פשוט דיין, בחוץ לארץ, אין דבר כזה. אז מה שדנים בחוץ זה רק זה דיני על הודעות והלוות, רק דברים שהם לא אנשים, לא כנסות, המינימום של חיובים, וגם זה רק שליחות היוקב דינן. מה זה לא נתפס? זאת אומרת, מה זה אומר? זה מברר לך בצורה כל כך דרמטית ש
כל נושא המצוות הוא קיים רק בארץ ישראל. כי אם המשפט שהדבר הכי הכי בסיסי בעצם קיים רק כאן, אז תבין מה זה, מה זה מצוות בכלל? מה אנחנו מדברים? אז מה זה באמת מצוות? מה זה מצוות בחוץ, בארץ ישראל? מה זה לעומת מצוות בחוץ לארץ? אז משפט זה מחדד. אם משפט הכוונה להשיב את הממון של ראובן לשמעון כי הוא חייב לו, מה זה משנה איפה אתה נמצא? חייב לו, תחזיר לו. אתה מברר בהיגיון, ברר שכל, ברר, הוא צריך להחזיר. סימן שזה לא המשפט בכלל. זה לא נקרא, זה לא המטר, זה לא נקרא משפט. מה זה משפט? המשפט לאלוהים. בקרב אלוהים ישפוט, מה זאת אומרת אלוהים? משפט, כמו שהוא יגיד, זה בעצם לעסוק באותיות, אותיות של הנשמה. זה הנושא של המשפט, של כל המצוות, זה לעסוק באותיות הנשמה. מה זה לשפוט? לשפוט זה לומר, האותיות של הנשמה שלו אומרות ככה, והאותיות של הנשמה שלו אומרות ככה. אז זה הביטוי של האותיות של הנשמה שלו, וזה הביטוי של אותיות הנשמה שלו. ולפי זה אנחנו מבררים את המשפט. מה זה משפט? זה בעצם לחשוף, לומר איפה מתגלה הנשמה של כל אחד. יש פה שדה. של מי השדה הזאת? של ראובן או שמעון? תסתכל, האותיות הנשמתיות של ראובן מתגלות כאן. זה של ראובן. זה של ראובן בגלל שהאותיות הנשמתיות שלו מתגלות פה. זה נקרא לשפוט. לשפוט זה לא ליישב סכסוכים. לשפוט זה לראות שהאותיות הנשמה מתגלות. איפה הן מתגלות? הנה, אתה לא רואה האותיות של הנשמה של ראובן מתגלות כאן. זה של ראובן, נכון. זה אלוהי. אז עכשיו אנחנו נכנסים להתחיל אולי להבין מה זה מצוות. אבל קודם כל המשפט. משפט הוא באמת פתח מאוד חשוב להבין את מה זה ארץ ישראל. מה קורה בארץ ישראל. המשפט. העמוד האמצעי. מה זה עמוד האמצעי? המשפט זה הנושא המרכזי של אמת ומשפט שלום שפטו בשערכם. השלושה דברים העולם קיים. נכון? אמת ומשפט שלום. אמת, משפט ושלום. משפט באמצע. בין האמת לבין השלום. אמת ושלום זה קונפליקט. המשפט עומד באמצע והוא אמור ליישב, לברר את לסלול את הדרך בין האמת לבין השלום. אמת ומשפט שלום, שפטו וישרכם. חתיכת עבודה, ליישב בין האמת לשלום, זה דבר, זה עמוד האמצעי. כל הטרקלין עליו נשען. במעמד הר סיני, יש לנו מתן תורה, לפני מעמד הר סיני יש לנו פרשת יתרו, פותחת במינוי שופטים. מיד אחרי מעמד הר סיני ואלה המשפטים. התורה מוקפת במשפט, לפניה ולאחריה, משל, למטרונה, למלכה, שהולכת ושיפוליה מכאן ומכאן. שיפוליה השומרי ראש שלה. הולכים בשני הצדדים שלה. זאת אומרת, המשפטים מחזיקים את התורה. אתה רואה שהמשפט זה עמוד, זה עיקר התורה המשפט. מיד אחרי מעמד הר סיני ואלה המשפטים, לפני מה זה, אתה רואה שזה נושא מאוד מרכזי בתורה, המצוות. מה זה משפטים? מהות החיים, זה נושא מאוד דרמטי, משפט. משפט בני ישראל. אתה רואה שכשיבוא המשיח בעזרת השם, זה הציפייה העיקרית למלך המשיח. לעשות משפט. מה לעשות משפט? עד עכשיו לא היה משפט בכלל. מהות החפץ הנשמתי שספוג בנשמת המשיח רוח אפנו, עיקר התפקיד שלו, ושפט.
והוא ישפוט תבל בצדק, ושפט בן עמי, ואחרי הוא שפח לשארץ, והיה צדק הזמן, ואמונה מרסוך, ושרוצים לבחון אם מלך המשיח מגיע, אז איך בוחנים מלך המשיח מגיע? האם הוא יודע לשפוט? שבדקו את בר כוכבה, האם הוא מלך המשיח? איך בדקו אותו? האם יודע לדון על פי הריח? האם יודע לשפוט לפי הריח? והריחו בעירת השם, ולא למראה עיניו ישפוט, אלא משנה מזם ויוכיח, בדקו, אמרו, שאלו, יודע לשפוט לפי הריח? זה הסימן שהוא מלך המשיח. שפט, מה זה לשפוט לפי הריח? מה זה הדבר הזה? אנחנו לא מזמינים מה זה. זה מלך המשיח? מה זה ריח? ריח זה הנשמה? דבר שהנשמה נהנית מה זה ריח? זה הנשמה? רוח הפנו, מה זה רוח הפנו? זה הרוח, רוח הפנו נקרא משיח. למה נקרא רוח הפנו? רוח הפנו משיח השם, אומר ירמיה במגילת איכה. זה המשיח, זאת אומרת, המשיח זה רוח הפנו, זה מי ששופט לפי הריח, לפי הפנים שלך, לפי הנשמה שלך. כי מה זה משפט באמת? משפט באמת זה לגלות את האותיות הנשמתיות. אור משפט השם בארץ. ממילא אין מלחמה. כל המלחמות בעולם וכל זה שאין שלום ואין אמת וכולי ושפיכות דמים, זה רק בגלל דבר אחד, שאין משפט. מה זאת אומרת שאין משפט? שהנשמה לא מתגלית. אותיות הנשמה לא מתגלות, אז אין משפט. מה זה משפט? זה אותיות, נכון? איך אומרים מקור משפט בעברית? צריך הרבה אותיות ואז נוצר משפט. צריך מילים, צריך אותיות. אז אם האותיות מתגלות, ברור, אתה לא רואה את המשפט, כתוב, זה השדה של ראובן, כתוב, מפורש, אין מה להתבלבל, זה כתוב פה, כתוב פה, אתה לא רואה, תסתכל על השדה, כתוב ראובן, אתה רואה את הממון הזה, כתוב שמעון, אתה לא רואה? כתוב, כל האותיות שושים שמעון, כי הנשמה שלו, אתם רואים, הנשמה שלו באה לידי ביטוי פה, אז יש, אין משמה להילחם, משמה להם, בגורל יחלק את הארץ, רוצים את הגורל, ברור, מה השאלה, אתה לא רואה? הוא אומר, הגורל צועק, זה של רובי. ברור, אין מלחמה, אין ויכוחים. הגורל אומר. לכן הלב הארון, הורים ותומים, חושן משפט. מה זה חושן משפט? אותיות. מה זה אותיות האלו? זה שמות לבני ישראל. יש ספק, בוא נלך לארון, נלך לחושן משפט. אותיות אומרות. זה אותיות מצטרפות, אומר ביומה. וככה דנים. כל עניינים של כלל ישראל דנים ככה. המלך רוצה לדעת מה נכון, הולכים, האותיות מדברות. זאת אומרת שמה זה, מה זה בעצם משפט? זה לא ליישב סכסוכים. משפט זה להקשיב למה שהנשמה אומרת, מדברת. האותיות של הנשמה. זה ארץ ישראל. רק בארץ ישראל האותיות של הנשמה מדברות, בחוץ לארץ האותיות נעלמות, הן קבועות, אנחנו מנסים קצת לעורר אותן על ידי מצוות, הן לא מהירות פה. אז אי אפשר לעשות משפט בחוץ לארץ, אין אפשרות לשפוט. שליחותיי הוא כאב דינה, ליישב סכסוכים, במה? בעניינים שלא תינול דלת לפני לובים, כדי שיהיה אפשר קצת לחיות פה. אז עשו בהודעות והלוואות. אבל לדון דין באמת, אי אפשר לדון באמת בחוץ, אנחנו לא יודעים באמת. מי יודע באמת? אף אחד. בארץ ישראל יודעים באמת. זה הנשמה, אותיות, הנה, מתגלות, האותיות מתגלות. אבל הדיין אומר, תסתכל, כתוב, אתה לא רואים, כולם רואים בצורה ברורה מאוד. בוודאי, זה מדור לדור. מה ההיגיון בזה שרק בארץ ישראל אפשר להיות דיינים? אדם למד חושן משפט, יודע אותו בעל פה. למה הוא לא יכול להיות דיין? מה חסר לו עכשיו? הוא לא סמוך. הוא לא יכול לדון. וזה הדבר הכי קשה. זה לא יאומן. אתה חושב שכל האנושות עושים דינים, ורק אנחנו לא. עכשיו, כל האנושות, כל איזה מדינה עבודה בחסרת השכלה באיזה מקום בעולם, עושים דינים, שופטים, ואנחנו, עם ישראל, גדולי התורות, יש לנו את כל התורה, ואנחנו לא שופטים, לא רוצים משפט, עם ישראל לא שופטים.
למה אנחנו לא שופטים? אנחנו לא בארצנו. אנחנו לא יכולים לשפוט. מה זה? כי הנכסה שלנו זה לא הסידור החיצוני של החיים. הנכסה שלנו זה מה הנשמה אומרת. והנשמה מדברת רק בארץ ישראל. כן. אם זה ככה, אז בארץ ישראל לא צריך שופטים בכלל. כל אחד יכול להיות שופט, כל אחד צריך להיות בעל שירותים. אם אדם שופט, זאת אומרת, ברגע שאדם סמוך, כלומר שהוא כלי. צריך להיות כלי, זאת אומרת שהמטרה זה להיות, אם האדם הוא כלי קיבול, אז הוא באמת אתה צודק, נכון. זה נקרא להיות כלי קיבול. כלי קיבול צריך לעשות גם עבודה בארץ. אז זה עבודה. מה העבודה בארץ ישראל? זה עבודת החקיקה. קוראים לזה חוק ומשפט. אתה רוצה לעשות משפט? לעשות חוק. מה זה חוק? לחקוק. צריך לעשות לחקוק. מה זה לחקוק? להפוך כלי, נכון? לחקוק בסלע, נהיה כלי. זה חוק ומשפט. זאת אומרת, אם אתה חוקק בתוך עצמך, והופך להיות כלי, אז אתה יכול להיות שופט. שזה המצוות? זאת אומרת, עכשיו הגענו לנושא המצוות. שהמצוות בארץ ישראל, זה לא בשביל להגיע לנשמה, אלא בשביל לחקוק את הכלי. כדי שהנשמה, היא רוצה להתבטא. צריך לאפשר לה כלי ביטוי. אז מה זה מצוות בארץ ישראל? זה אותיות, זה חקיקה, זה כלים, זה כלי ביטוי של הנשמה. זה לא שאנחנו לומדים לדבר, זה אנחנו מתים לדבר, רק צריך מילים. אז נותנים לנו מילים. זה חוק. הוא אומר את זה. הנה הוא יגיד את זה. למה הוא לא אומר את זה? כי הוא רוצה לחכות לסעיף ח'. תראה, הוא כותב את זה, בסעיף ח'. בתוך הלב פנימה, בחדרי תארתו וקדושתו, מתגברת היא השלבת הישראלית. מעצמה היא מתגברת, נכון? מה היא רוצה הנשמה הישראלית? היא ישראלית כבר, לא צריך להפוך אותה לישראלית. היא דורשת בחוזקה, היא דורשת מבפנים את התקשרות האמיצה, היא רוצה לחיים. היא רוצה את כל המצוות. למה את רוצה את כל המצוות? לצקת את רוח השם. רוח השם זה הרוח ישראל שנמצאת, זה כבר ממלא, זה כללי. כללי אמרנו, לא בחירי, זה ממלא את כל חללה של נשמה, ורוצים לצקת אותו. איפה לצקת אותו? בתוך מה? כל הכלים. אז מה זה המצוות? זה הכלים הרבים. הנשמה עולה על גדותיה, והיא מחפשת כלי ביטוי, כלומר להביע את הביטוי הישראלי בהבלטה גמורה. ראית את ההבלטה? גם בסוף סעיף זה היה. מה היה? בולטות. אז מה זה מצוות? זה כלי ביטוי של הנשמה שרוצה להתבטא, נותנים לה כלי ביטוי, נותנים לה מילים. אז מצוות זה הדרך לאפשר לנשמה להבליט, להתבלט, כלומר לומר את מה שהיא רוצה לומר. זה ארץ ישראל, זה המצוות. האור מאיר בצורה טבעית, כי אנחנו בארץ ישראל. אז על מה הנושא? תן לנו מילים, תן לנו שפה. אנחנו לא מקיימים מצוות בארץ ישראל כדי להיות ישראלים. אנחנו ישראלים. אנחנו מבטאים את הישראליות שלנו. ככה מבטאים את הישראליות. הישראליות מחפשת דרכי ביטוי בכל. אנחנו רוצים לצבוע את כל החיים שלנו בצבעים ישראלים. שהישראליות תהיה ניכרת בכל דבר, שזה הכל הכל ישראלי. שיראו, זה עם ישראל, אנחנו ישראלים. רוצים הכל הכל לצבוע בישראליות. זה מצוות. כן. הסוף של זין. כן, למה הוא רוצה משפט? איך הנשמה מדברת דרך המשפט? כן, כי זה מאוד בולט. כי זה מאוד בולט במשפט, אתה רואה, זה מאוד דרמטי. מה זה המשפט? זה הדבר הזה. שאי אפשר לדון בחוץ לארץ. הרי מצוות אפשר לעשות בחוץ לארץ. משפט זה הכי חריף. אי אפשר לעשות משפט בחוץ לארץ. למה? כי משפט יותר מכל דבר אחר זה הופעת האותיות הנשמתיות.
כן. וזה בעצם המפתח לכל המצוות. כי אתה רואה שזה העמוד, זה מהות חיינו, זה האמצעיתה של תורה. מיד אחרי מעמד הר סיני, אתה רואה שזה הפשר של כל המצוות עכשיו. בתחילת הפסקה ראינו שהאותיות זה השורשים הרוחניים, הגרעינים הרוחניים של הנשמה. בתוך הנשמה שלנו יש את התכנים הרוחניים הפנימיים, את התורה. התורה שנמצאת לנו בתוך הנשמה פנימה. כל נשמה בישראל היא מלאה תורה בפנים. וכשאדם מקיים מצוות, על ידי המצוות אנחנו מדליקים את אור התורה הגנוז בתוך הנשמה שלנו, מעוררים אותו, מלבים אותו על ידי המצוות. בארץ ישראל לא צריך מצוות בשביל זה, כי זה קורה לבד, זה טבעי. אנחנו נמצאים במקום שלנו, התורה שבאנו מתעוררת, תראה איך הוא מתעוררת, כמו אש ישראלית, היא מתעוררת מעצמה, מתלהבת, זה היא חיה, היא פורחת. אז מה זה המצוות? זה דרכי הביטוי של התורה. כשהתורה רוצה לחיות, להתגלות בחיים, אז היא מתבטאת בצורה של מצוות. זה לא בשביל להאיר את התורה, אלא בשביל לבטא את התורה. נפקא מינה, שלמה אנחנו רוצים את ארץ ישראל? רוצים את ישראל משתי סיבות. קודם כל אנחנו רוצים את ישראל כי בארץ ישראל הנשמה שלנו מתעוררת. טוב, אז תבוא לארץ ישראל והנשמה שלך תתעורר. לא, זה לא מספיק. כי ברגע שאתה מגיע לארץ ישראל, מתעוררת הנשמה. אז מה היא, פתאום יש לה מצוקה. מה המצוקה של הנשמה? יש לה המון מה להגיד. אז מה היא רוצה? חופש, עצמאות. זה לא מספיק ארץ, זה חירות, כי היא רוצה להתבטא. ואם היא לא בת חורין, אז היא לא יכולה להתבטא. וזה גם לא מספיק לעצמאות, שיש לה המון מה להגיד. אז היא צריכה הרבה נושאים, הרבה דברים, הרבה מצבים, כדי שאת כל מה שיש לה להגיד. אז אנחנו לא רק רוצים ארץ, אנחנו גם עצמות. ולא רוצים עצמות, אנחנו רוצים גם הרבה חיים מאוד פורחים. הרבה הרבה נושאים של חיים, כדי שיהיה לנו הרבה מה להגיד. המון המון מה לבטא. אז לכן הנשמה בעצם דורשת את ארץ ישראל, את העצמאות ואת בניינה של ארץ ישראל. הנשמה רוצה. שארץ ישראל תפרח ותהיה בנמליה, כדי שצריכים לבטא את כל כך הרבה, יש לי מה לבטא. איך נבטא את סדר זרעים אם לא היה לנו שדות? איך נבטא את סדר מועד אם לא היה לנו סנהדרין ומקדש ומלכות? איך נבטא את זה? איך נבטא סדר קודשים, טעות? איך? אתה רוצה שזה עולם, צריך מדינה בשביל זה. צריך ממלכה בשביל לבנות בית מקדש, זאת אומרת איזה פרויקטים. צריכים טהרה, זה נושאים עניקיים. אנחנו רוצים מלכות. עושים הרבה דברים כדי יש לנו המון מה לבטא. אנחנו צריכים חופש כדי לבטא את כל מה שיש לנו. כי כשאנחנו לא בחופש אנחנו לא יכולים להתבטא. אדם או חברה או עם שהם לא בחופשיים, לא יכולים להתבטא. הם כל מה מסתכלים על צדדים, מאוימים, מסתכלים עלינו, מאמרים עלינו, וצריך להיזהר. אנחנו לא יכולים להתבטא בחופשיות, לא רק מילולית. בכלל, לבטא את החיים שלנו, לחיות את החיים שלנו, כמו שאנחנו רוצים לחיות אותם. צריכים להיות עם חופשי, כמו שהוא כותב. הוא כותב בהמשך סעיף ח', הוא כותב, בכללות האומה, כל חפץ החירות וכל תשוקת החיים. כל זה בא מהמעיין החיים הזה, להחיות את החיים הישראלים במלואם, בלי סתירה, בלי הגבלה. זה הרצון לקיים מצוות.
הרצון לקיים מצוות זה לחיות את החיים הישראלים במלואם. בלי צמצומי, הכל משלם מלא. כמו שאנחנו רוצים לחיות את החיים שלנו באמת. בלי הפרעות. צריכים שזה את הארץ שלנו, את העצמאות שלנו, ולפתח את החיים שלנו בלי הפרעה. כל העוצמה. כשהמצוות כאילו מוציאות יותר מהנשאלות, אז למה אותיות כאילו קוראות לידי ביטוי? הן בקושי מצליחות לבוא לידי ביטוי. הן עסוקות בהישרדות. בחוץ לארץ אתה רואה שהחברה, הקהילה היהודית בחוץ לארץ עסוקה בלשרוד. היא שותקת. זאת אומרת, היא לא מנסה לא לעורר מאומות, לא למשוך תשומת לב, להיות בשקט, לשרוד ולעבור את זה בשלום, שאף אחד לא ישים לב אלינו הכי טוב, לא לגלוש לתחומים שאסור לגלוש, להישאר במקום שלנו, לשרוד. לשרוד. אל תעשה שום דבר. אל תגיד כלום בשום נושא. שקט. היהודים הקפידו, תמיד, בכל הדור, לא להגיד כלום. בשום עניין. רק בפנים. למה? אנחנו עושים לשרוד. אין לנו עצמאות. אין לנו ארץ, אין לנו מדינה, אין לנו כלום, איזה לשרוד. בכל בית כנסת, כל שבת, היו מתפללים לשלומה של המלכות, מתפללים שהמלך יהיה ככה, שהכל יהיה בסדר, וזהו. צריכים להיות האזרחים הכי טובים, הכי נאמנים, שאלה אף אחד אין תלונות עלינו, זהו, לשרוד. אבל זה מהפכה. ברגע שאנחנו מגיעים לארץ ישראל, פתאום מתחוללת מהפכה גדולה. שאנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים להיות עצמאים. בכל התחום אנחנו רוצים להיות עצמאים. אנחנו רוצים להיות לבד. ולהתבטא ולעשות מה שאנחנו רוצים. ועוד ועוד עצמאות. וזו מדינה גדולה וחזקה ושלנו. יש לנו בישיבה עכשיו, הגיע לפני שנתיים. שנה וחצי הגיע אלינו יהודי פנסיונר, הוא עכשיו בחור ישיבה, עומד אצלנו בישיבה, פנסיונר. הוא כל השנים עבד במערכת הביטחון, בתעשייה הביטחונית, בפרויקטים הכי הכי חשאיים של מדינת ישראל. עבד שני במערכת הביטחון, אדם שקט, הוא עבד בדברים הכי סודיים. מדי פעם הוא משחרר לנו סיפורים קטנים. אז הוא סיפר שלפני לא זוכר כמה שנים הגיעה משלחת של תעשייה ביטחונית הצרפתית. הצרפתים במלחמת ששת הימים, לפני מלחמת הימים, הם מכרו לנו מטוסים. מטוסים צרפתים. ואז ברגע שהתחילה המלחמה, ממש עמדו על להתחיל המלחמה, אז מדינת ישראל פנתה לצרפת ואמרה, אנחנו חייבים לקנות ממכם המון נשק וחלקי חילוף וכל מיני דברים, כי אנחנו הולכים לקראת מלחמה. הצרפתים פתאום אמרו, לא, לא רוצים. הם החזיבו אותנו ברגע שהיינו צריכים אותם, הם פנו לנו עורף, צרפתים, ביטלו את כל הקשר, אמרו, לא, אין לנו שום קשר ביטחוני איתכם. שום דבר. לא מכרו לנו יותר נשק, כלום ושום דבר. וזה היה משבר מאוד גדול של היחסים הביטחוניים התעשייתיים בין ישראל לצרפת. זה היה בגידה, ממש בגידה. במשך 25 שנה לא היה שום קשר ביטחוני בין ישראל לצרפת. 25 שנה. אז פתאום הצרפתים אמרו שהם רוצים. הוא היה ראש המשלחת שאמורה לקבל את הנציג הצרפתי בארץ, נציגות של תעשיית הנשק הצרפתי, לבדוק, הצרפתים יזמו את זה, לבדוק אפשרות לשיתופי פעולה. ואז אומר, הם הגיעו למקום ששם יש את כל סוגי הטילים והפגזים של שיצרה תעשיית הנשק הישראלי. כל הסוגים של הטילים והפגזים. והוא הגיע לשם, והיה מפגש כזה מאוד רשמי, מעונב כזה, כל הצמרת של התעשיית הביטחונית הצרפתית. מי מקבל את פניהם? אחד העובדים הראשיים, והוא טיפוס כזה ישראלי בלי גינונים יותר מדי טקסיים.
הוא אמר, אתם רואים את כל הפגזים האלו? זה הפגז הזה וזה הטיל הזה, את כל אחד, איזה, כל האיכויות. אתם אומרים, כל זה בזכותכם. כך אומר לצרפתים, כל זה בזכותכם. כי אתם הפסקתם לתת לנו סיוע בנשק, 25 שנה. והיינו חייבים להסתדר לבד. תודה רבה. בזכותכם, תראו איך כל הצרפתים שם נחנקו. פשוט נחנקו. ככה. אנחנו רוצים עצמאות. הקדוש ברוך הוא מגלגל לנו עצמאות. בכל מיני דרכים, מגלגל שנהיה עצמאים. בכל התחומים. אומר הרב, כל חפץ החירות. כל מה שאתה רואה בעם ישראל גילוי חירות, זה זה. אנחנו רוצים לומר את האמירה הישראלית שלנו. שזה צריך, שיהיה לנו פגזים שלנו וטילים שלנו, כדי שעל גבי זה נוכל גם לומר את האמירה שלנו בלי לפחד. בלי שיסתכלו ויבלעו אותנו. זה לא רק עניין, זה סיון פסיכולוגי, אתה צריך להרגיש בטוח. מי שמרגיש בטוח, יש לו עצמאות כלכלית, ביטחונית, מדינית, פוליטית. הוא מגיע לשלב, עם ישראל מגיע, יכול לאט לאט להגיע לשלב שהוא מסוגל, אמר, זה אני, זה החיים שלי, ככה אני חי. זה הרוחניות שלנו, מול עצמנו, וגם מול העולם, אבל קודם כל מול עצמנו. כל עוד אנחנו מסתכלים כל הזמן, משועבדים, אנחנו לא מצליחים לומר את החיים שלנו. צריכים עצמאות. את הארץ שלנו ואת הציונות, זה מה שהוא מסביר. זאת תשוקת ארץ ישראל. אדמת הקודש, ארץ השם, שבה המצוות כולן מתגלמות, פה המקום שכל המצוות יוצאות לפועל, מתבלטות. זאת התשוקה. מה זה תשוקת ארץ ישראל? להוציא לפועל לצביון רוח השם. רוח השם עלינו רוצה לצאת לפועל. להרים ראש, בלי לפחד, בגאון, את רוח השם בגדולתו. זה מה שפועל על הלבבות, אומר הרב. זה מה שדוחף את עם ישראל לחצוב לארצו. כולם רוצים את זה באמת. אהבתי מצוותיך, עם ישראל אוהב את המצוות, מזהב ומפז. והרב טוען שזה המנוע הפנימי של התנועה הציונית. זה הסיבה האמיתית, זה השורש האמיתי של התנועה הציונית, זה לחזור לעם ישראל, לארץ ישראל, בשביל לקיים את כל המצוות כולם. לא כי אנחנו צריכים את המצוות כדי להיות ישראלים, מה פתאום, אנחנו ישראלים. אבל אנחנו רוצים לבטא את הישראליות שלנו. יש לנו גאוות יחידה. יש לנו גאוות יחידה. יש בשיחות של הרב ציודה על פרשת שלח, שהוא מספר שם על גר צדק, שהרב ציודה מאוד התפעל ממנו. ופעם אחת הוא נתן שיחה, אותו גר צדק, לאנשים לא דתיים. יהודים לא דתיים, ושאלו אותו, מה זה החוטים האלו? מה זה החוטים שיש לך פה? אז הוא אמר, זה המדים של היחידה המובחרת. אנחנו יחידה מובחרת, ויש לנו מדים. הוא אמר באנגלית, יוניפורם, זה היוניפורם שלנו. הרב ציודה היה מבסוט מזה, היה מבסוט, הוא לא הפסיק לצטט את זה. כי זה בדיוק הזה. זה לא שאנחנו יהודים מסכנים בגולה, שחסים ציצית כדי לא לשכוח שאנחנו יהודים. מה לשכוח? אנחנו יהודים. אז אני לא לשכוח שאנחנו יהודים, יהודים גאים. יהודים גאים, יש מדים מיוחדים. אתה רואה? יש לנו מדים שלנו. יש לנו סמלי, סמלים מיוחדים שלנו, שאנחנו יחידה מובחרת. אנחנו לא מרגיל. יכולים לקשר? אנחנו לא יכולים לקשר כדי להיבדל מהגויים ולשמור על העדות שלנו. אנחנו ישראלים. אבל אנחנו, עם, מיוחד, עם איכותי. יש לנו מזון במיוחד, מזון איכות. אנחנו לא אוכלים מה שכולם אוכלים. אנחנו, יש לנו, אנחנו בעם ברמה גבוהה. חלק מגאוות היחידה שלנו. זה גאווה לאומית. המצוות. זה לא הישרדות. זה המהלך שלו. אנחנו נחזור על סעיף ח' בעזרת השם. טוב, רק בגלל ששאלתם. גם באורות התחייה לחזור על זה, גם באורות ישראל, בעוד מקומות. טוב, בשורות טובות, שעות ונחמות.